המתכון הבא זה ארוסה, לקוח מהמטבח הפלסטיני, מהמטבח הערבי. זה בעצם כמו פיצה פיטה, רק בלי גבינה ועם בשר. פיצה פיטה זה לא, אבל זה מתכון שנורא נורא נוח להכין, והוא גם טוב לילדים, כי הוא נורא נורא מהיר להכנה. אני אראה לכם איך עושים את זה. בשר טלה, פלפל חריף. אם זה לילדים קטנים והם לא אוהבים חריף, כמובן אפשר לוותר. אני גם ככה לא שם הרבה הרבה. אתם כבר תבינו גם למה. אורגנו. נמשיך לקצוץ. סכין חדה, מעולה, עושה לי את העבודה קלה מאוד במטבח. שם שום, אחת במקרה הזה תספיק. אתם יודעים שאם בא לכם לקטוש שום, בלי קוטש שום, אפשר לשים טיפה מלח על זה את השום ולקטוש, וזה ממש עוזר בקטישה. תנסו בבית. קצת גרגירי כמון. אני זוכר שפעם בקייטרינג, כשעבדתי בקייטרינג, לפני 150 שנה בערך, החלטנו לעשות סלט שהוא ככה הכי מפחיד בפה, יהיה קשה לעיכול, מה שנקרא, ועשינו סלט של זאטר עם שום ופלפל חריף והמון המון זרי כמון שקלינו בשמן זית, וזה היה הסלט ככה, והגשנו את זה על פיתה צרובה, חרוך, פיתה על הגז, ככה, הנחנו את זה מלמעלה, וזה היה ככה איזה מבחן אומץ כזה לאכול את זה, כי זה נורא, עלי זאטר טריים הם היו. זה היה משהו שזכור לי לטובה מאוד מהקייטרינג, ורציתי להכניס את זה אחרי זה למסעדה, אבל קשה מאוד להתמודד עם זה. אבל את כל הדבר הזה, את הסלט הזה, בעצם אני מוסיף לבשר טלה. זה כתף טלה, אם שאלתם את עצמכם, ואני מניח ששאלתם. את הפיטה שלנו, לפני זה רק. שאלתם למה אני לא שמתי הרבה חריף? אני מוסיף סחוג. חומרי גלם איכותיים, טרי, טעים, נהדר לטיבול. גם תמיד טעים, אני מאוד אוהב. זה גם ייתן איזה עוקץ כזה, שאתה תאכל את המנה, תאכלו את המנה, תאכלי את המנה. אני מקווה שתאכלי את המנה. זה ייתן איזה עוקץ ככה מיוחד, הפתעה. שוב, אתה לא אוהבים טלה, אפשר להחליף את זה לבקר מן הסתם. אבל המקור הולך על טלה, ובעיניי זה מדהים ככה. אגב, להוסיף גרגירי כמון, זירי כמון שלמים, לתוך מנה, לתוך קציצות, זה משהו שאני מאוד מאוד אוהב. שוב, זה איזה עוקץ כזה, זה נותן מעבר לטעם גם מרקם נהדר. תנסו. אין לכם ברירה עכשיו. פלפל שחור, מלח, וללוש. טעים מאוד. פיתה. זה כל הרעיון אגב, לוקחים את הפיטה, משטחים את הבשר כשהוא חי, בתוך הפיטה, אבל חשוב לשטח היטב כדי שהוא יתבשל. הייתי מכין את זה לאסף. סוגרים עם המכסה, עם הפיטה השנייה. פה יש לי פפריקה, מוסיף לשמן זית. פפריקה מתוקה, אפשר גם חריפה, אגב, אם בא לכם. בשנייה ורבע עשינו שמן פפריקה. בעזרת המברשת.
חושבים שהפלסטינאים גם עושים ככה? פיתה הזאת עולה עכשיו על הגריל. קודם כל את הצד עם השמן מן הסתם. ללחוץ, לא לפחד מקביעות. עכשיו, הצד הזה גם כן מורחים מן הסתם בשמן. הגריל הזה, אגב, כמו שאתם רואים אותו, המפלצת הזאת, זה גריל מודולרי, לא סטנדרטי, יש בו גז, יש בו את הגריל עצמו, את הפלנצ'ה, וכיור, זה ממש מטבח חיצוני. ואני אקח אותו איתי הביתה. בשר מוכן, הפיתה קריספית, שמן פפריקה שהעניק טעם וצבע. כמובן שלא חייבים לחתוך ככה לרבעים, אבל אמרנו גם שיתאים לילדים. יש לי הרבה אנשים להאכיל. יש לי פה צלחת, יפייפייה מקש, עם נייר. דרנו את ריבי הפיתה, את הארוסה. אתם יודעים מה זה ארוסה? זה קלה, קלה, בחס. בואי קלה, בואי ארוסה. קצת עלי אורגנו. פפריקה. מלמעלה טיפה. וזאת הארוסה, זאת הקלה שלי. הכי קל בעולם. גם אם אין לכם ילדים, תכינו את המנה. ואם אין לכם ילדים, להתחיל לעבוד על זה.